ערב טוב, ועדיין עוד אפשר להגיד חודש טוב, כי אנחנו אחרי רק זה עתה סיימנו את הראש חודש, וחשבתי שבאמת הדבר הנכון שכדאי לנו לעשות זה לקראת פורים הבאים עלינו לטובה, שזה יום אייליגר פורים, איזה אורות, איזה קדושה, איזה מתנות נפלאות מקבלים בפורים. אז באמת קצת להתכונן ליום הגדול הזה. אז חשבתי שכדאי יהיה ללמוד קצת את הפרקים המיוחדים מאוד של אדמו"ר הזקן בתניא על עניינים של שמחה. קצת להתחזק ולהכין את עצמנו לשמחה, כאילו לכל מיני דברים שכאילו מפריעים לשמחה, אז ללמוד לסלק אותם ובאמת ככה להתחזק האדמו"ר הזקן יש לו ככה משנה מאוד סדורה כדרכו, ככה כל דבר יש לו ככה משניות סדורות על כל נושא ונושא. אז יש לו בתניא, זה מתחיל בעצם מפרק כ"ו, יש איזה שם הפסקה, שפרק ל"ב הוא עוסק במשהו אחר, אבל בסך הכל יש לו כאן איזו סדרת פרקים, שבעצם עניינה איך באמת להיות באמת בשמחה, בעומק שככה, שבאמת, שהשמחה תהיה שמחה עמוקה, פנימית, שתלווה אותנו. אז אני בכלל ממליץ ללמוד אותו גם בגלל כל העניינים של האהבה, שזה גם כן דרוקי בלוע, באמת מהאהבה. אז יש כמה פרקים מאוד מאוד חשובים שהוא נוקט, שהוא מדבר גם כן כל מיני דברים, אהבת עולם, אהבה רבה, אהבה מסותרת, וזה, כל הסוגים האלה של לעבוד, במה להתבונן פה ושם, זה ככה בונה ככה טוב את ההכנה של דברים, ופעם למדנו, זכינו ללמוד כאן בישיבה, כהכנה לפורים את משנתו בענייני האהבה, והשנה אני רוצה שאנחנו ברשם קצת נלמד את ענייני השמחה. אז הוא אומר ככה, ברם כגון דא צריך להודיע כלל גדול, כי כמו שניצחון לנצח דבר גשמי, כגון שני אנשים המתאבקים זה עם זה, להפיל זה את זה, הנה אם האחד הוא בעצלות וכבדות, ינוצח בקל ויפול גם אם הוא גיבור יותר מחברו. כן, כששני אנשים נאבקים, אז כשאחד הוא בכבדות ובזה ובעצלות, אז הוא יהיה קל הרבה יותר להתגבר עליו. הזריזות היא הרבה יותר, היא מאוד מאוד משמעותית, הזריזות הפנימית של כמו שאנחנו רואים אצל גוליית, הוא היה ככה כבד עם השריון, עם הזה, ודוד עם הכלים שלו וזה, בזריזות שלו גבר עליו. ככה ממש בניצחון היצר. אי אפשר לנצחו בעצלות וכבדות הנמשכות מעצבות וטמטום הלב כאבן, כי אם בזריזות הנמשכת משמחה ופתיחת הלב וטהרתו מכל נדנות, דאגה ועצב בעולם. אז אומר בעצם שאתה רוצה להתמודד עם היצר הרע, אתה חייב שיהיה בך את העניין הזה אתה לא יכול להיות בעצלות ובכבדות וכל זה, וזה אתה חייב להתגבר על עצבות ועל טמטום הלב, ולהיות להיות בשמחה, כדי שבאמת הלב שלך יהיה פתוח, באמת, כדי שתוכל באמת להתמודד ולעבוד. אתם יודעים שבאמת החויז הקדוש מלובלין, כשהוא אומר, יש לו בהנהגות שלו, אני מזכיר שבאמת ההנהגות שלו, זה ממש כדאי לקרוא אותם, ההנהגות בזאת זיכרון, הנהגות פשוטות, אבל ממש כל מילה שמה היא, באמת אין לו שמה הנהגות של כל מיני סודות וייחודים גבוהים שקשה, זה דברים בעצם פשוטים של לעשות, אבל ממש כאילו הם הדרכות מאוד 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 חשובות, ובאמת לעלות מעלה. אז אחד מהדברים שהוא כותב שם, זה באמת שלא יש לאדם שום ערעור ושום עניין של אירועים, של אירועי שחס וחלילה, ואז הוא אומר, יש לו שם, ולא ערעור בעלמא מזה, והוא כותב, וזה בא לו פחד משמחה בהשם יתברך. הוא אומר, איך אתה יכול להיות במצב כזה שבו אין, לא מחשבה אפילו בעלמא, אתה לא
לא מכניס את זה בכלל לראש, לחלוטין, אין שום מחשבה כלשהי, מחשבה אפילו בעלמא, אתה ישר לא נכנס לך לראש. זאת אומרת, זה בא מתוך הנקודות שאדם שמח בהשם, כשאדם שמחה בהשם, אז ממילא הוא באמת, הוא לא זקוק למוצצים האלה. כן, כשילד הוא, תמיד אני אומר, כשילד הוא צריך להחליף לו, והוא רעב, אז הוא בוכה, צריך לתת לו מוצץ. אבל כשטוב לו, החליפו לו, הוא אכל, וזה, לא צריך לתת לו מוצץ. אז מתי אדם צריך מוצץ? כן? גם מבוגר צריך מוצץ, כמו שאנחנו תמיד אומרים, גם מבוגרים צריכים מוצץ. המוצץ של המבוגר, זה כל מיני עניינים של עניינים נפולים. אז זה כשהוא לא באמת, כשלא טוב לו, אז הוא צריך מוצץ. כשטוב לו, הוא לא צריך מוצץ. הוא רגוע, הוא שמח, הוא לא מחפש מוצצים. אז זה כלל גדול בעבודת השם, וזה אותו עניין בעצם. מה שכתוב בכל עצב יהיה מותר, פירוש שיהיה איזה יתרון ומעלה מזה. הפשטת של הפסוק שם במשלי, בכל עצב יהיה מותר, הכוונה בא לשון אחלה מחסור, זאת אומרת שבעצם כשאדם עמל ומתייגע ומאמץ את עצמו, יהיה לו איזה יתרון, וכשהוא מדבר דיבורים, סתם דיבורים ריקים, אז זה מביא רק לחיסרון. אז הוא אומר, לכאורה נראה שעצב זה דבר שהוא טוב, בכל עצב יהיה מותר. אז הוא אומר, הנה אדרבה, מלשון זה משמע שהעצב מצד עצמו אין בו מעלה, רק שיגיע ויבוא ממנו איזה יתרון, והאם השמחה האמיתית בהשם אלוקיו הבא אחר העצב האמיתי, לעתים מזומנים על הבנותיו ומר נפשו ולב נשבר, שלידי זה נשברה רוח אטומה בסטרא אחרא ומחיצה של ברזל המפסקת בינו לבין אביו שבשמיים, כמו שכתוב בזוהר על פסוק רוח נשבר, הלב נשבר, ואזי יקוים בו רישא דקתא תשמעני ששון בשמחה, וגומר השיבה לי ששון אישך וכל דיבת זבחים. זאת אומרת, בעצם, כשאדם באמת הוא לפעמים עושה חשבון נפש עם עצמו, באמת הוא רואה שלפעמים יש לו מה לשפר ומה לתקן, יש בו איזשהו אולי צער על זה שהוא היה לו בסדר במשהו מסוים, אבל זה עצמו מביא אותו לשמחה, שבאמת הוא אומר, וואו, עכשיו אני חוזר בתשובה, ואז אני באמת, הוא נכנס עם זה לשמחה. וזהו טעם פשוט לתיקון האריזה, לומר מזמור זה אחר תיקון חצות. קודם הלימוד, הרי כידוע, בתיקון חצות, אנחנו רואים בהתחלה, בתיקון אחרים את כל המזמורים של החורבן, וכל הדברים האלה, וזה גם לפני זה, יש כן וידוי שגם עושים, זה כאילו אדם נכנס ככה לאיזשהו צוק של צער, ואז מתחיל תיקון שבה בעצם אומרים גם את המזמור הזה אז הוא אומר למה כתוב את זה? כדי ללמוד בשמחה אמיתית, והשם הבא אחר העצב, שיש לשמחה זו יתרון, כי יתרון האור בא מן החושך דווקא, כמו שכתוב בזוהר על פסוק וראיתי שיש יתרון החוכמה מן השיחות, כי יתרון האור וכולי, אין שם בדם למבין. ומקרא מלא דיבר הכתוב, תחת אשר לבת השם ככה בשמחה, ונדע על כל פירוש האריזל, כן, האריזל אומר על זה שצריך באמת להיות בשמחה, כי זה בעצם, השמחה היא יותר חשובה מאשר כל העבירות האחרות, זה הנושא הזה כמה שחשוב באמת להיות בשמחה. והנה, עכשיו פה אנחנו מגיעים להנחיות שלו, איך עושים את זה. והנה, עצה ייעוצה לתאר ליבו מכל העצב ונדנוד דאגה, אז יש פה עכשיו, הוא מתחיל ממילי דעלמא, ואחר כך עובר למילי דשמיא. קודם כל, מילי דעלמא, שיש אדם מוטרד מכל מיני דברים, יש לו כל מיני קשיים, כל מיני פרנסה, בניינים, בני, חי, מזוני. והוא מוטרד, ובדרך כלל הטרדות גורמות לבן אדם להיות בצער. כל אחד בעניינים שלו, שידוכים, עניינים, דברים, לא יודע מה, כל מה שיש לו, כל מיני טרדות שמטרידות אותו וגורמות לו בעצם להיות בצער, בעצבות. אז הוא אומר, מודעת זאת לכל מאמר רבותינו, זה על כשם שברך על הטובה, ככה ברך על הרע, פרשו רבותינו, קבלו לי בשמחה, כמו שמחת הטובה, נגלית ונראית, כי גם זו לטובה. רק שאינה נגלית ונראית לעיני בשר. עכשיו בעל התניא הקדוש אומר לנו את זה לא רק, אני מכיר לכם בפרק כ"ו, יש לו גם באיגרת הקודש, יש לו בפרק י"א, פעם כבר הזכרנו אותו שם, יש לו משנה שלמה על הנושא הזה. למדנו את זה בהרחבה מאוד את משנתו, שלמדנו בתהילים בפרק ל"ז, שם למדנו בהרחבה רבה את דברי קודשו בנושא הזה. אבל הוא אומר שבעצם תדע לך, כשאתה רואה, זה המשפט הזה שאנחנו גם כן, אולי גם בהשראתו וגם בכלל בהשראת דוד המלך, מה שאני תמיד אומר שאו שאתה יהיה לך טוב כמו שאתה רוצה, או שיהיה לך יותר טוב. זה רק שתי אפשרויות שיש.
לא יהיה משהו אחר, כן? זה או שיהיה לך טוב כמו שאתה רוצה, או שיהיה לך יותר טוב. קצת מזכיר את השיר הזה, אבל קצת אחרת. כן? אז זה מה שיש. ולכן הוא אומר, גם כשאתה חושב שזה משהו כרגע לא לטובה, לא. תדע לך, בעצם זה באידקסיה, זה לא לטובה. אבל בעצם זה יותר לטובה. הקשינה נגלית ונראית עיני בשר, כי מעלמא דאידקסיה, שלמעלה מעלמא דאידגליה. בעצם מה שאתה רואה פה עכשיו, זה עלמא דאידקסיה, הטוב כרגע מכוסה, אבל תדע לך, הטוב המכוסה הוא גבוה יותר מהטוב הגלוי. שהוא ו' ה' משם הוויה ברוך הוא, ועלמא דאידקסיה הוא י' ק', כן? י' ק' זה עלמא דאידקסיה, ו' ק' זה עלמא דאידגליה, י' ק' זה יותר גבוה. אז בעצם כל מה שאתה רואה שכל מיני דברים, תדע לך, זה בעצם מגיע ממקום הרבה יותר גבוה. וזה שכתוב אשר גבר שתעשנו יא, כן, השם י' ק', כן? שבעצם זה, אשר גבר שתעשנו יא, שמי' ק' זה מגיע, שזה כאילו משהו יותר גבוה. ולכן אמרו רבותינו ז"ל, כי השמחים בייסורים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, כי השמחה היא מאהבתו, קרבת השם, יותר מכל חיי העולם הזה, כי דכתיב כי טוב חסדך מחיים. כן? שפתי ישבחו לך, שם דוד במזמור בסמך ג', זה מזמור נפלא מאוד מאוד מאוד, כל המזמורים נפלאים, אבל זה, לא יודע, יש בו זה משהו מיוחד במינו, כי כתוב, כי זה שצמא לך נפשי, קמה לך בשרי, ברצייה, ויף בלי מים, כן, בקודש חזיתיך, לראות עוזך וכבודיך, ואז ההמשך של הפסוק זה, כי טוב חסדך מחיים, כן, שפתי ישבחו לך, זה כאילו, זה כאילו, אז הוא אומר, כי השמחה היא מאהבתו קרבת השם, זה יותר מאשר הכל, זה כן, כמו שכתוב בפסוק אחרי שם, כן, מי לי בשמיים לך לא חפצתי בארץ, ודוד אומר מיד אחרי זה, כמו חלב ודשן תשבע נפשי, כן, וקרבת השם ביתר שאת ומעלה לאין קץ בעלמא דאידקסיה, כי שם חביון עוזו ויושב בסתר עליון, אבל כן זוכה לתת השמש בגבורתו לעתיד לבוא, שיציאת חמה מנרתקה, שהיא מכוסה בו בעולם הזה ולעתיד גלה מכיסויה. מה הוא רוצה לומר? הוא אומר בעצם, כשאתה עכשיו נמצא באידקסיה, הטוב כרגע הוא כרגע באידקסיה, שוב אנחנו רוצים שזה יהיה באידגליה. אנחנו לא רוצים אידקסיות, אנחנו רוצים רק אידגליה, רוצים רק שהכל יהיה טוב גלוי, ולא הם ולא שכרם, אנחנו לא רוצים. אבל הקדוש ברוך הוא בטובו, ברחמיו, בחסדיו, הרבה פעמים כן מסדר לנו אידקסיות למיניהם. אנחנו רוצים לדעת שכשהוא מפגיש אותנו עם כל מיני דברים שכאילו זה כרגע לא גלוי לנו, צריך לדעת שאנחנו פוגשים את הקדוש ברוך הוא באותם זמנים ברמה הרבה יותר גבוהה. הרבה יותר גבוהה. כי אני כרגע מונהג ממקום הרבה יותר גבוה. הקדוש ברוך הוא עכשיו כרגע בעצם מרים אותי אליו. יש משהו שהוא עושה לי כאילו כיף, טוב, כיף לי, נהדר. אבל יש משהו שלפעמים בעצם הוא מרים אותי, כי כשאני נמצא עכשיו כרגע באמונה, כן? אני מבין שכרגע יש פה טוב מכוסה, אבל אני מאמין בזה, אני לא רואה את זה כי זה מכוסה, אני לא רואה את זה, זה לא גלוי. אבל אם אני מתחזק כרגע עכשיו להאמין שכרגע זה באידקסיה, אז במקום הזה אני מאוד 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 מתרומם עכשיו. זה אחד הדברים שהכי מרימים את האדם בעולם. אם לא הדבר הכי גדול שבהם. כשאני בעצם רואה את הקדוש ברוך הוא, אני כאילו לא רואה אותו באידקסיה, אבל בעצם אני מאמין בו, ואז בעצם במציאות הזאת אני מתרומם למקום הכי גבוה. כי עלמא דאידקסיה הוא מקום יותר גבוה, זה מה שהוא אומר. לעתיד לבוא בעצם זה יצא חמה מנרתקה, מה שיתגלה מכיסויו, שתתגלה עלמא דאידקסיה ויזרח ויאיר בגילוי רב ועצום לכל החוסים בעולם הזה, ומסתופפים בצילו, בצל החוכמה, שהוא בכלל צל ולא רע וטובה נראית. וממילא הוא אומר, אין לך מה להיות בעצבות ממילא דשמע, דערה. למה? כי תבין שעכשיו כרגע שאתה עובר משהו כרגע לא כל כך טוב, כרגע אתה עובר משהו כרגע שקשה לך, אתה עובר כרגע עכשיו קצת איסורים, אתה עובר קצת, לא קורה מה שאתה רוצה, קורה ההפך מה שאתה רוצה, קורה כל מיני, יש לך כל מיני דברים כאלה. אז לדעת, להאמין באמונה שלמה, שעכשיו כרגע אני פוגש בעצם את הקדוש ברוך הוא ברמה יותר גבוהה. ואם אני מתחזק בזה באמונה,
אז אני מתרומם מזה. אז הקדוש ברוך הוא עכשיו בטובו מרים אותי עכשיו. אני מבין שהוא מרים אותי. ובסוף זה יצא, בסוף זה יתגלה. הוא כותב את זה גם פה, שזה יצא מכיסויו. אבל שם בפרק עוד כותב את זה עוד יותר ברור. שממש הראיתי אחר כך, זה לא, שממש הבאתי את השם שם, את הדמור הצמח צדק, ואת הרשע, ואת הרבי, ממש כל מיני דיבורים שלהם שם, שממש הם אומרים את זה, בפרט הרבי האחרון, כאילו, מרחיב בזה, יש לו כמה מאמרים מאוד מאוד חשובים, שבהם הוא אומר, שבסופו של דבר בצורה הזאת, אז נפתחים לך שערים של ברכה והצלחה גם במילי דערה, ולכן לא להיות מודאגים, לא להיות עצובים, אין מה להיות עצובים. עכשיו כרגע אתה רואה משהו של התקסיה, וזה תבטח בהשם, ויפתחו לך הדברים, יפתחו לך בסופו של דבר השערים, ויהיה לך הרבה יותר מזה. הרבה יותר מזה. פה זה ודאי נכנס השיר, כן? שיהיה לך עוד יותר טוב, עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. זה ברור. אז כן, אז זה, קודם כל זה במילי דערה. עכשיו הוא ממשיך עליו ואומר, זה מילי דערה, אבל במילי דשמיא, החצבות זה מילי דשמיא. עכשיו זה כאילו כביכול משהו הרבה יותר מפיל, שבאדם כאילו הוא יודע שיש לו עבירות, הרהורי עבירה, חס וחלילה, כל מיני נמיכויות כאלה וכאלה, כל מיני דברים, עצלויות, חוסר הצלחה בתוירה, חוסר בזה, כל מיני דברים שגורמים לו, עכשיו פה אתה לא יכול להגיד לי, זה לא חשוב, זה חשוב, זה תורה, זה מצוות, זה קדושה, מה תגיד לי שזה לא חשוב? אז מה עושים עם זה? אז הוא אומר, צריך להשית עצות בנפשו להיפטר ממנה. אין צריך לומר בשעת עבודה שצריך לעבוד השם בשמחה ובטוב לבב. אלא אפילו מישהו בעל עסקים בדרך ארץ, אם נופל לו עצב ודאגה ממילי דשמיא בשעת עסקיו, בידוע שהוא תחבולת היצר, כדי להפילו אחר כך בתאוות חס ושלום כנודע. שאם לא כן מים באה לו עצבות אמיתית, מחמת אהבת השם הוא יראתו באמצע עסקיו, מאיפה זה בא עכשיו הדבר הזה? והנה בין שנפל לו עצבות בשעת עבודה בתלמוד תורה או תפילה, בין שנפל לו שלא בשעת עבודה, זאת ישים אל ליבו כי אין הזמן גרמה כעת לעצבות אמיתית אפילו לדאגת עוונות חמורים חס ושלום, אפילו לדאגת עוונות חמורים חס ושלום. רק לזאת צריך קביעות עיתים בשעת הכושר ביישוב הדעת, להתבונן בגדולת השם אשר חטא לו, כדי שעל ידי זה יהיה ליבו נשבר באמת במהירות אמיתית, ועד אחר שנשבר ליבו בעיתים הקבועים ההם, יסיר עצב מליבו לגמרי, יאמין באמונה שלמה, כי השם העביר חטאתו, ורב לסלוח, וזוהי השמחה האמיתית בהשם הבא אחר העצב. רבותיי, באמת אני רוצה לומר, יש הרבה, אולי אני אביא פעם, אולי אני אביא לי באחת ההזדמנות, ממש יש המון מקורות בדיבי החסידות במיוחד. זה אחד הדברים שהחסידים מאוד מאוד, כאילו, וואו, כאילו הצליחו לשמח את ישראל בצדק, כן? ברוח קודשם, בגדלותם, מה שהם אומרים, תדע לך, זה דבר חשוב, ומדגישים את זה גם בחטא הידוע, הם אומרים את זה, גם אם אדם אפילו חטא במזיד, חס וחלילה, ואם אדם חטא בזה, וכל מה שכתוב, כאילו בדברים שאפילו אין להם תשובה כביכול, לא. אומרים, אבל אם אדם שב בתשובה מהאהבה, לא צריך לפחד משום דבר, ונסלח לו, ואפילו השם הביא חטאתו, כמו שהוא אומר פה, אמונה שלמה, ואהב לסלוח, והשם מקבל כל אחד בתשובה שלמה, גמורה, מוחלטת, ולא מסכים לו שום דבר מחטאו, אם הוא שב מאהבה ואדרבה, הכל נהפך לו לזכויות, ולא להיות מודאג. חשוב מאוד להאמין בזה, להאמין בקבלת התשובה, שאם אדם חוזר בתשובה, מאהבה באמת מתחרט על מה שהוא עשה, מצטער על מה שהוא עשה, ורוצה עכשיו באמת לשוב, אז לדעת, להתחזק מאוד מאוד בזה, באמונת התשובה שקדוש ברוך הוא מוחל לו וסולח לו, ומדגישים שלא צריך בשביל זה לא תעליות ולא סיגופים ולא גלגולי שלג ולא נמלים עוקצות ולא כל מיני דברים ולא זה, ואפילו לא צריך לנסוע, אפילו בשביל זה לא צריך אפילו לנסוע לאומן. ואני אומר את זה לא בשביל כאילו בשביל לזלזל במישהו שנוסע באומן חס וחיים, לא צריך, גם בלי זה וגם בלי שישלחו לך בפאות, כי זה לא נוח, כשהוא פוחד לך בפאות זה כואב, אז לא צריך. אפשר, אתה חוזר בתשובה, ריבונו של עולם, מצטער, מתחרט, מבקש סליחה ומחילה, זהו,
מתחרט, באמת מתחרט, לא רציתי את הדבר הזה, וזה, זהו. השם העביר חטאתו, ורב לסלח, וצריך אמונה שלמה. זה ככה, ונחזור בחזרה אלו בשמחה. וזהו, שמחה, גמרנו, שמחה. ויש הרבה דיבורים, יש המון דיבורים, אני פעם קצת ציטטתי כמה דיבורים, שאחרי זה אומר, יש לו דרכה מקצה השמיים, שזה זה, הוא אומר, זה פה רומז לחטא הזה, ואפילו במזיד, אפילו... אין. חוזר, אתה מהר תשובה, מתחרט בזה, רוצה שהוא באהבה, גמרנו, זהו, נסלח, זהו. נגמר, לא צריך לנסוע ללובלין. כן, לא צריך לנסוע ללובלין. לא צריך לנסוע לזה, זהו, נסלח, גמרנו. אז זה ממילא, אל תהיה בעצבות. ואם העצבות אינה מדאגת עוונות, אלא מהרהורים רעים ותאוות רעות שנופלו במחשבתו, נופל לו עכשיו מחשבות רעות, נופל לו עכשיו הרהורים רעים, נופלים לו. זה אומר, וואלה, מה קורה פה? מגיעים לי פה מחשבות כאלה רעות, זה מצער אותי. הנה נפלות לו שלא בשעת העבודה, אלא בית עסקו בעסקה ודרך עץ וחי גאווה, אדרבה, יש לו לשמוח בחלקו. שאף שנופלות לו במחשבתו, הוא מסיח דעתו מהם, לקיים מה שנאמר, ולא תטוח אלה בבכם אחריהם, מה שאתם זולים אחריהם. הגיע לך משהו, כן? אל תצטער על זה שהגיע. תשמח על זה שזרקת את זה. זרקת את זה. יגיע לך עוד פעם, זרקת את זה. יגיע לך עוד פעם, זרקת את זה. ורק תשמח, רק תשמח מזה. אל תהיה בצער, כן? תשמח. למה הוא אומר? שאתה מקיים מצווה, שנאמר לא תטוח אלה בבכם אחריהם, מה שאתם זונים אחריהם. ואין הכתוב מדבר בצדיקים, לקורם זונים, חס ושלום, אלא בבינונים וכיוצאים שנופלים להרהורי ניאוף. מחשבתו, כשמסיח דתו, מקיים לאו זה. והוא רבותינו ז"ל לשב ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר, כאילו עשה מצווה. על כן צריך לשמוח בקיום עליו, כמו בקיום מצוות עשה ממש. אז הוא אומר מה? תשמח, הגיע לך מחשבות, אתה זורק את זה מחשבה, זרוק את המחשבה, כל דבר שאתה זורק, אתה מקיים מצוות לא תעשה, שלא תטורו. תשמח, על כל דבר כזה תשמח, אל תהיה בעצבות. אתה שותי, הנה, אז זה מראה שאני כזה דפוק, אני כזה מלוכלך, כזה, וזה רק יכול לגרום חצה. לא, תהיה שמח על זה שאתה מעיף את זה. ואדרבה, העצבות היא מגסות שלא מכיר מקומו, אבל כן ירא לבבו, על שינוי מדרגת צדיק. כאילו מה הבן אדם אומר, ריבונו של עולם, אם אני צדיק, אז איך נופלים לי כאלה מחשבות? כן? סימן שאני לא צדיק, סימן שאני גרוע, סימן שאני זה וזה. אז זה כאילו, זה מצר את הבן. הוא אומר, לא, צדיקים עדיין נופלים להם אירועי שטות, נכון, צדיקים באמת לא נופלים להם אירועי שטות כאלו. כאילו היה מכיר מקומו, שהוא רחוק ממדרגת צדיק, ולוואי היה בינוני. אומר, אתם יודעים, אצל בעל התניא, הוא יוצא מתוך הנחה, כן? אצלו, זה כאילו, אמרתי לכם פעם, יש כאילו כל מיני, יש אינפלציות בצדיקים, כאילו, השאלה מי מוגדר כצדיק. אז אצל בעל התניא הקדוש, הוא אצלו, בינוני זה וואו, זה מדרגה מדהימה, זה מדרגה מדהימה להיות בינוני, כן? שהיה פעם אחת איזה משגיח ממש אחד הגדולים מאוד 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 בחב"ד, קוראים לו הפוטרפז, אני זכיתי קצת לטום מהזה שלו, היה לפני הרבה שנים, זה כבר לפני 45 שנה בערך, משהו כזה. אז כשהוא נפטר, אז הרבי אמר שהוא יכול להיות שהוא בינוני. יכול להיות שהוא היה בינוני. זה ככה הרבי אמר עליו, שהוא היה אחד מהשיא הזה. אז ממילא אנחנו צריכים להבין שאומרים בינוני זה לא צדיק, כשאנחנו מכירים צדיק, בנועם אלימלך כל עמוד זה צדיק, כן? כן? כמו שאמרתי פעם, מישהו לוקח את הבן שלו לגן, בוא צדיק שלי. זה צדיק, זה כאילו, ויש כאילו, מה זה צדיק זה... אבל אז לא, אז בסדר, אז כאילו זה הצדיק ההוא. אז באמת, נכון, אתה לא כזה אחד שלא נופל לך מחשבות, אתה כולך עכשיו בזה. אבל נפל לך מחשבות כאלה, אז אל תיכנס לגאווה שאיך נפל לי מחשבה. תשמח בזה, שאתה עכשיו כרגע שאתה בינוני כזה, כן? ותסיח דעתו, ותדחות את זה בשתי ידיים.
בכל דחייה ודחייה שמתחילה במחשבתו, התקפיה סטרא אחרא לטאטא ובתערודא דלתתא תערודא לעילא, והתקפיה סטרא אחרא לעילא מגביה עצמה כנשר, לקיים השמיים תביע כנשר וכל משם מורידכנו מהשם. זאת אומרת, אומר הדבר הזקן, ומביא את זה בשם הזוהר, שאם אתה עכשיו, כל אחד צריך לדעת, שאם הוא מתגבר על היצר הרע, על איזו מחשבה רעה שיש לו, זה דבר גדול מאוד העניין הזה, שמי שמתגבר על היצר הרע, שמגיע לו איזו מחשבה רעה, והוא מסיח אותה, מה שהוא עשה פה, הוא יצר פה התקפיה למטה, הוא יוצר התקפיה למעלה, ועל ידי זה הוא עכשיו גורם שכל החמאס וכל הזה נחרדת הקליפה שלהם. בכל דבר קטן שהוא עושה פה, כי הוא אומר, זה למעלה, זה מגביה כנשר בלמעלה, משם מורידך. כמו שהפיק בזוהר פרשת תרומה, וגודל נחת רוח לפני ברך כד התקפיה סטרא אחרא לטאטא, להסתלק עיקר דקודשא בריך הוא לעיל על כולה יתיר משבחה אחא והסתלקות היתיר. זה כאילו עושה את הדבר הכי פועל בשביל שבאמת בשביל להעצים את ממשלת השם על כל הקליפות. ולכן אל יפול לבדם עליו, ולא יראה לבבו מאוד, גם אם יהיה כן כל ימיו במלחמה הזו. אפילו שכל הזמן יש לו את המחשבות האלה, וכל הזמן הוא מסיר בזה, אתה עושה דבר עצום בזה, כי אתה כל הזמן בעצם פה ממליך את השם, ויוצר פה התקפיה את הסטרא אחרא למעלה ולעילא, ואתה כל הזמן בעצם יוצר פה השמדה של הקליפות, שוברים פה, אתה שובר קליפות, חבל לך על הזמן. אז אתה יכול להיות שמח, שאתה זוכה לעשות דבר כזה גדול, כן? ולכן, אל יפול לבדם ולא יראה לבבו כן אפילו כל ימיו, כי אולי לכך נברא, וזאת עבודתו, לקף על סטרא אחרא תמיד. ועל זה אמר איוב בעיית הרשעים, אז הוא אומר, לא שיהיו רשעים באמת חס ושלום, שיגיע להם כמעשה הרשעים, מחשבתם יבורם לבד, והם נלחמים תמיד להסיר דעתם מהם, כדי לקף על סטרא אחרא, ולא יוכל לבטל מכל מכל, כי זה נעשה על ידי צדיקים. ואז הוא אומר, שני מיני נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא, לפניו יתברך למעלה. אחד, אם ביטול הסטרא אחרא לגמרי, מיטה בחמים בירו למתקה ומחשוך עלינו על ידי צדיקים, והשנית כד התקפיה סטרא אחרא בעודה בתוקפה וגבורתה ומגביה עצמה כנשר ומשם מורידה השם בתערודא דלתתא דבנים. הוא אומר, תדע לך, יש כל מיני, יש שני הכנעות בעולם הזה. יש עבודה של צדיקים שהם בכלל הפכו את החושך לאור, ופשוט זהו, הם פשוט ביטלו לגמרי את המציאות של החושך. אבל יש כאלה שהם לא במדרגה הזאת, אבל הם מדרגה שהם כל הזמן בעצם כופים את הסמ"ם, ובזה הם כל הזמן יוצרים איזשהו נועם גדול ומחזקים מאוד מאוד את כוח הקדושה בעולם. והוא אומר, וזה שאמר כתוב, עשה לי מטעמים, קשרתי, מטעמים לשון רבים. מה זה מטעמים? עשה לי מטעמים. יש שני מיני נחת רוח, והוא אמר השכינה לבניה כלות ישראל כדי שיבשו התיקונים, כמו שמטעמים מתגשמים דרך משל. יש שני מיני מעדנים, אחד ממאכלים הרעבים ומתוקים, והשני מדברים חמריפים או חמוצים, רק שהם מתובלים מתוקנים היטב שנשאו מעדנים לשיבה נפש. אז יש מישהו שהוא אוכל בשולחן בזה מיני מתיקה, דבש וכל הדברים המתוקים, כן? זה צדיקים, זה עבודה שלהם. העבודה שלנו זה עבודה של חמוצים, זה של חריפים, של זה עבודה של אלה שלא כאלה צדיקים, אבל זה גם סעודה טובה. אם יש בשולחן רק מתוקים, זה ארוחה של אשכנזים. אז יש גם סחוג, יש גם זה גם כן דבר, יש כל מיני דברים כאלה, זה גם. אז הוא אומר, זה סעודה טובה, שיש גם את זה וגם את זה. אז תשמח שאתה סחוג, כן? תשמח שאתה סחוג, שאתה משהו, בזה תשמח. זה גם מעדן, מטעמים, שאתה מביא לקדוש ברוך הוא. וזה שאמר כתוב, כל פעל השם למענהו וגם רשע ליום רעה, פירוש ישוב בראשו ויעשה הרע שלו יום, כן, הוא עושה את זה ליום, הוא הופך את הרשע ליום,
כן, אור למעלה, כדתקף לסתרא אחא והסתלק עיקר דקודשא בריחו לעילא. ולא עוד, אלא אפילו בדברים מותרים לגמרי, כל מה שאדם זובח יצרו אפילו שעה קלה, מתכוון להיקף לסתרא אחא שבחלל השמאלי, ואז הוא מביא שגם כן יכול להיות שגם כן אדם יכול לקדש את עצמו יותר, לומד קצת יותר, כן, קצת פחות אולי אוכל משהו שכבר לתאוותו, אלא קצת מתגבר על תאוותו ומקדש את עצמו יותר, ביאורים של מחשבה יותר ויותר ויותר חושב בקדושה. כל דבר כזה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו בעצם בזה, אנחנו מעצימים את הכוח של הקדושה. אז ממילא, אנחנו מאוד שמחים, ממש שמחים, גם במילי דעלמא אמרנו, גם במילי דשמיא, ואפילו אם זה מגיע לבן אדם כל הזמן דברים של מחשבות רעות, אדם צריך לדעת, זה הכל, אני ממש ממליך את השם ברמות. כל התקפיה, כל דבר שאני שונא, וואו, מה עשיתי פה בעולמות העליונים. עכשיו הוא ממשיך ואומר, אפילו אם נופלים לו הרהורי תאוות, ושם מחשבות זרות בשעת העבודה בתורה ובתפילה, בכוונה, אל ישית לב אליהם, כן? הוא אומר שגם כשאדם לומד תורה, אתה לומד תורה ואתה מתפלל, ואז מתחילים לך כל מיני מחשבות, אז הוא כאן, יש לו את השיטה שלו, שהוא סובר שזה הוא בעיה שנגד העלת המחשבות הזרות. אתם יודעים, זה היה מחלוקת גדולה בחסידות, האם העלת המחשבות הזרות, זה נאמר לכל אדם, או רק לצדיקי עליון, זה היה בעצם היה בדבר הזה איזשהו מחלוקת, אבל מה שחשוב לענייננו, אומר, אבל לכן, אל יפול לב בו בקרבות, מזה עצב נבזה בשעת העבודה שצריך להיות בשמחה רבה, אלא אדרבה, יתחזק, יותר ויותר יוסיף אומץ בכל כוחו, בכוונת התפילה, בחדווה, בשמחה יתרה. אדם עכשיו בא ללמוד תורה, להתפלל. מגיע לו כל מיני מחשבות, זרות, לתפילה. אומר, בנו שלום, אני באתי להתפלל, רציתי להתפלל כמו שצריך. אגב, זה מאוד בולט בימים נוראים. כן, הבא, כל השתיים רוצה, זה. מתחילים לחשוב כל מיני מחשבות, כל מיני זה, מה קורה פה, מה? שעת נעילה, שעת זה, תפילה מוסף, מאיפה זה מגיע כל המחשבות האלה? ואז כאילו בן אדם כאילו נכנס לעצב, בעצם הדבר הזה, הוא אומר לא, אדרבה, תתחזק אותו, יוסיף עומד בכל כוחו, בקראת התפילה בחדווה בשמחה יתרה, בסומו ליבו כנפילת המחשבה הזרה עם הקליפה שבחלל השמאלי העושה מלחמה בינונים נפש אלוקים שבו, ונודע דרך המלחמים וכן נבקים יחד, כשאחד מתגבר, אז השני מתאמץ להתגבר גם כן בכל נוצי כוחו, וכן כשנפש אלוקית מתאמצת ומתגברת להתפלל, אז גם הקליפה מתגברת כנגדה, לבלבלה ולפילה מחשבה זרה שלה, ולא כטעות העולם שטועים להוכיח מתפילת המחשבה זרה, מכאן שאין תפילתו כלום, לא! אילו יתפלל כראוי ונכון, לא היו נופלות לי מחשבות זרות, לא נכון. כי הוא אומר, האמת היא, תגיד דבריהם, אם אתה לא רק נאכל נפש אחת, שהיא הייתה מתפללת, אבל זה לא ככה. יש לך גם את היצר שהוא בעצם מביא לך מחשבות בכלל אחרות, כן? שתי נפשות הנלחמות זו עם זו מוחו של האדם, וכל אחד חפצה ורצונה למשול בו, ולהיות המוח ממולא מן הלבדה. אז כל יורים, אז הוא אומר, זה דבר שבעצם על ידי זה שאתה מתגבר בתפילה או בלימוד על כל מיני מחשבות זרות שמגיעות, אתה בעצם בזה עושה דברים עצומים בשמיים. הזכרתי פעם אחת סיפור שהוא מאוד מאוד חזק בעניות דעתי שהיה, סיפרתי שזה היה החתן של המאור עיניים של אנחנו מצ'רנוביל, כן? הוא היה מייסד הזה. אז הוא, החתן שלו הגיע, התפלל אצלו בראש השנה. התפלל בראש השנה. עכשיו היה שם, בסמטרי של צ'רנוביל, שם היה כל הצדיק, כל החסידים, כל הזה, ככה במדרש חזק מאוד. הגיע למינכה, האחרונה של ראש שנה, של השנה, לפני שמתחיל ראש שנה. עכשיו כולם שם בהתלהבויות עצומות, התפילה האחרונה של השנה. ועכשיו הוא בא מעוך, הפוך. אתם יודעים, כל התרדות הדרך, זה לא כמו שאתה שם את הנוסע באוטו, רק אתה צריך להחליט איזה מוזיקה אתה רוצה, או איזה שיר אתה רוצה לשמוע. זה עם כל הטלטלות, והזה, והסוס לפה, והזה לשם. קיצור, הגיע שפוך לגמרי, מעוך. המוחין שלו היו מקום אחר לגמרי. כשהוא צריך להתפלל 18, בא להתפלל 18, הוא
בקושי הצליח איכשהו לגרד את עצמו ולהתפלל שם בזה משהו ממש ככה, תראו שהוא ממש התאמץ איכשהו להגיד קצת בכוונת התפילה ועם מלחמות עם עצמו עד שאיכשהו הצליח ככה לגרד משהו שהתפילה הייתה ככה איכשהו עם איזושהי כוונה הכי בסיסית שאפשר. בסוף הזה, לפני שנכנס ראש שונה, אז ניגש אליו, אנחנו מתשאר שאתם יודעים שהוא ידע את כל המחשבות של כל בני אדם. כל אחד ידע בדיוק כל המחשבות שהוא חשב וכל הזה. אבל הוא בא אליו, לא בגלל שהוא ראה את המחשבות שלו, הוא ראה מה קורה בשמיים. אז הוא, כי גם את זה הוא ידע. אז הוא, אתם יודעים, היה לו גילוי אליהו, היה לו משהו, זה היה קדוש מאוד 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 מאור עיניים. את כל הספר שלו, אגב, כל הספר שהוא כתב, כל הספר שלו מאור עיניים, כל מה שהוא זכר כשהוא אמר את זה, לא נכנס לספר. זאת אומרת, רק מה שנתנו לו ברוח קודשו, רק זה נכנס לספר מאור עיניים. אם היה איזה משהו שהוא זכר, שהוא אמר איזה דיבור, לא נכנס. הכל ירד לו כאילו ברוח קודשו, בענק. בקיצור, אז הוא אומר לו, קראו לו רב זאב, הוא אומר, מה עשית בתפילה שלך שפעלת כאלה ישועות וכאלה, והמתקת לנו את כל השנה כולה, ומה עשית ב-18 שלך ששינה את כל המציאות וכל מה שאנחנו התפעלנו פה וכל וזה, לא התקרבנו לתפילה שלך. מה עשית בתפילה? שזה מה שפעלת כל כך הרבה בתפילה שלך. אז זה ממחיש את מה שאני אומר פה, כן? שמה הוא פעל? הוא בקושי הצליח לגרד את עצמו, בקושי הצליח להתכוון, בקושי ממש היה הפוך, אבל הוא ככה איכשהו התאמץ קצת לדחות את המחשבות שהגיעו לו במוח ושיגעו אותו, וזה מה שפעל, זה בדיוק מה שהוא אומר פה, זה פועל גדולות ונצורות בשמיים. אז צריך להתחזק מהסיפור הזה ומהדיבור הזה, שלכן אין מה להיות עצוב בזה שאתה רואה שמגיעות אליך מחשבות זרות. עד כדי כך הוא אומר, הוא מסביר, הוא אומר כמו כמשל אדם המתפעל בכוונה, כן? ועומד לנגדו ערל רשע, הוא מסיח, הוא מדבר עמו כדי לבלבלו. אדם עומד להתפעל עכשיו כרגע 18, עומד איזה ערל רשע, ומתחיל כל הזמן להצחיק אותו, לבלבל אותו, לעשות את זה וזה תוך כדי שהוא עומד 18. קרא אותו כדי שהוא עומד 18, זאת עצתו, שבדאי לא להשיב לו מטוב עד רע. מה אתה עשותו? לעשות עצמו כן, איך יש לו שומע. וכמה שאמר, אל תען כסיל קיבלתו, פן תשווה לו גם אתה. ככה להשיב בומה ושום טענה, ומנה נגד המחשבה הזרה, כי המתאבק כמנוול, מתנבל גם כן. כי יעשה עצמו כלא יודע ולא שומע אירועים שנפלו לו, ויסירה מדעתו ויוסיף אומץ בכוח כוונתו. ואם יקשה לו להסירה מדעתו, פני שתורדים דעתו מאוד בחוזקה, אז ישפיל נפשו להשם, יתחיינו לברך במחשבתו, לרחם עליו ברחמיו הרבים, כרחם אבל בנים הנמשכים במוחו, וככה ירחם השם על נפשו, הנמשכת מאיתו יתברך, הצילה מים הזדונים, ולמנו מעשה כחלק השם ממש עמו. אז באמת, כל הדבר הזה שבעצם הוא סורק פה את הנמיכויות שגורמות לבן אדם, הצבויות, באמת אומר, עזוב, תסתכל בכל הדבר הזה, ובאמת, ברגע שאנחנו נראה שכל הנמיכויות שלנו וכל הנפילות וכל המחשבות הלא טובות וכל הדברים וגם מילי דעלמא, הכל בעצם נועד שאנחנו לא נשבר מזה ולא ניכנע מזה ולא ניכנס לעצבות, אלא הפוך, אנחנו נתחזק בשמחה, נתחזק להסיר את זה ממחשבות ליבנו ונתחזק אפילו שזה יהיה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז בזה עצמו אנחנו עושים דברים עצומים שאין לתאר ולשער את גודל הפעולה שאנחנו פועלים ועושים בזה כלפי שמעיה, ואז ממילא אדם בכלל אין לו מה להיות בצער, אין לו מה להיות בצער. וזה באמת נקודה שבאמת אנחנו צריכים לקחת אותה עכשיו, לקראת הימים באים עלינו לטובה, לחשוב על זה שבעצם עם ישראל, שהוא היה במקום מאוד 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 נמוך,
וממש נמוך, ישנו מן המצוות, מפוזר, מפורד, נשאו נשים נוכריות, כל מיני דברים שאנחנו רואים, זה באותו תקופה, כן, בדיוק, כן, ועוד הרבה דברים לא טובים שהיו, וכן, אני מסתכל של תורשה, בפרט לפי מה שחז"ל אומרים, שגם שהמן גם כן, כל העיצה הזאת של המסיבה, זאת הייתה בשביל שבאמת שיקלקלו, כן, יקלקלו בזנות וכל זה וזה. בקיצור, היו מקום מאוד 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 לא גבוה. ואחרי כל הדבר הזה, יש להם גם, פעם דיברנו על זה גם בישיבה, אולי גם נדבר על זה גם השנה, אני לא יודע, אבל דיברנו על זה שגם זה היה התקופה שבה בעצם הם היו גם כן בשיא הריחוק, כי הנבואה הסתיימה בדיוק לפני שהתחילה המגילה, והנביאים, חגי זכריה ומלאכי, היו רק אחרי שהתחדש בית המקדש. בית המקדש נפסק בדיוק, ממש, בול. ראינו את זה פעם מהשיעור הזה, שמה שראיתם את זה ממש בפשט של הפסוקים. בדיוק לפני שהתחילה המגילה, אחשוורוש הכריז שהוא מבטל את בניין בית המקדש. הכתבי שטנה ששלחו, הכריז שהוא מבטל. זה היה שנת 2 למלכותו, בשנת 3 למלכותו מתחילה המגילה. וכשהוא נפטר, מת, פגר, כן? אז בדיוק אחרי זה, הבן שלו, שבעצם גם הבן של אסתר, כן? הוא בעצם נתן הוראה לבנות בית המקדש. אז כאילו, המגילה היא בדיוק בין שהיה בית המקדש שהתחיל לבנות, נעצר, ושהוא חזר. עכשיו, וגם הנבואה, הייתה נבואה, היא בטלה, היא חזרה כך אחרי זה, בזבח המלאכי פה לא היה נבואה, עכשיו מה קורה? הם ידעו שאחרי 70 שנה, אמורים לבנות בית המקדש, זו הייתה הנבואה שקיבלו את ירמיהו. באמת אחרי 70 שנה, כורש, אתה לבנות בית המקדש. כן? יפה, בונים בית המקדש, פתאום אבל זה נעצר, נגמר, הסתיים, אף אחד לא רואה שזה עתיד להיות בעוד הרבה שנים, כל הזה שיבנה מחדש. זה נראה שזה נעצר הבית המקדש, נעצרה הנבואה, הם מבינים שמה קרה, אוקיי, נתנו לנו צ'אנס, שנבנה בית המקדש, הלך, לא זכינו, אין בית המקדש, אין נבואה, אין כלום, וזהו, עכשיו מה? לאן זה הולך? מה זה? לאן זה הולך? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. זה מה שכן נשאר. זה מה שנשאר. להשמיד, להרוג את כל היהודים. כאילו, זה מה שהם היו, אנחנו כבר חכמים לאחרי מעשה, אבל הם מבחינתם מה שהם היו, נגמר בית המקדש, אין נבואה, ומה כן יש? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מן ועד זקן וזה. למה? כי אנחנו ישנו מן המצוות וכל מה שזה. זה המציאות שהם נמצאים בה. בנמיכות הזאת ככה הם שהיו יכולים להתייאש, כמו שאסתר, כאשר עבדתי, היה כאילו מקום, אבל מה הנקודה שהייתה פה? שהתחזקו בזכות מרדכי, מרדכי חיזק את אסתר, שלא להישבר, ולא ללכת אחרי כל הנמיכות הזאת, ולחשוב שזהו כבר עבדנו וכל זה וזה. ההתחזקות הייתה התחזקות של אמונה, שאנחנו, בעזרת השם, נחזור בתשובה, נתקן וזה, ואנחנו נתגבר על הכל. תחשבו, איזה אמונה צריך פה? אמונה של אופטימיות, שאנחנו יכולים לתקן את הכל, לחזור בתשובה, ולהעביר את כל רוע הגזרה, ולמרות שאין כבר נבואה וסילוק וכל, אנחנו בכל אופן הולכים עם השם. זה מה שהיה, וזה מה שהביא את הישועה. אז האם נזכרים ונעשים בכל שנה ושנה, גם אנחנו צריכים כל הזמן בעצם להיות במקום הזה, שלמרות שיש כל מיני דברים, כל מיני סיבות, בפרט עכשיו בזמננו גם כן, יש לנו מלכות, השם ירחם על עם ישראל, כן? וממש צריך חכמים. אבל לא להתייאש, ולא רק לא להתייאש, אלא באמת בדיוק להיות ולהתחזק דווקא בשמחה, באופטימיות, להבין שכמה שאנחנו מתמודדים ולא נשברים, הולכים קדימה ומתחזקים באמונה ומתגברים על כל מיני דברים, במילי דעלמא, במילי דשמיא וכל וזה, זה עצמו מה שיעשה את ההתקפיה הכי חזקה שיכולה להיות, וליהודים תהיה אורה, כמו שהייתה להם, אורה ושמחה וששון, כן תהיה לנו, בעזרת השם יתברך, אמן ואמן.